היי, כאן תנית הפביר, והסרטון הזה מאוד מאוד מיוחד. מכיוון שברוב הסרטונים ביוטיוב ובפייסבוק אתם תראו דברים שמבשלים ומכניסים לתוך הבטן והפה שלכם, ובסרטון שלי אתם תראו דברים שעוזרים להוציא את הדברים מהתחת. כן, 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 זה לא כל כך פשוט יוצא מהתחת, כי אתם אוכלים בצקים ושמרים וכולי, אז הווידאו הזה חובה בכל בית ובכל מצב של בטנה, מתנפחת, תוססת או חוסר יכולת להוריד במשקל. אז, מה אנחנו בעצם עושים? אנחנו קודם כל מרתיחים מים, ואנחנו מכניסים לתוך החגיגה שלנו סודה איכותית, T300, מוצר אנטי פרזיטי לקטילת טפילי מעיים, פטריות, קנדידה, עובש בדם, אליקובקטר וכל מיני חרות שמתנחלים לנו בגוף. אנחנו צריכים שני חוקנים, אנלי ווגינלי, אפשר לרכוש באתר של מושלמת COAL, ויוד. קמים בבוקר ועל כיבה ריקה אנחנו מתחילים לעשות את הקסם הזה. בינתיים שאני מרתיחה את המים אני ממתינה. הקסם הזה, אם לא התרוקנת בבוקר, יעזור לך להתרוקן בבוקר. הקסם הזה, גם התרוקנת בבוקר, לא עד הסוף, יעזור לך לקדם את היציאה. אני יודעת שהרבה יגידו, נו נו נו, אסור לעשות חוקנים. חברים, אל תקשיבו לכל מה שאני אומרת כאן. חס וחלילה, אל תקשיבו לכל מה שאני אומרת כאן, חס וחלילה, שתהיו בריאים. אני מתקרבת להבנה הזאת שזה מה שהיום באופנה. כך, שמי שרוצה לנסות, להתנסות ולראות דברים אחרת, מוזמן לתוך החיים שלי. אני חיה ותוססת ככה. אוקיי, שימו לב, מים חמים, איזה כיף. טקס של הבוקר הניקוי, זוהמה מהפח אשפה של התחת ופוט, כן, יש לנו שם קומפוט. הריחות שאתם רואים בבוקר, זה בעצם כף, כן? אני עושה בערך כף, סודה. הפוט והטוסיק בבוקר ובערב בעצם פח שצריך לפנות, אוקיי? ומי שלא מפנה, הוא נשאר מתסיסה והזוהמה, באים זבובים שבעצם הם טפילים מבפנים. עושים לנו גזים, מצב רוח רע, גירודים וריח רע. תכניסו אצבע, זה הכל טבעי, חברים. אתם צריכים לבדוק את המצב הבריאותי ולא ללכת ולבקש, אדוני הרופא, תגיד לי מה קורה איתי. את, תביני מה קורה איתך. את אמורה להרגיש בטן ננוחה ותקיקה וקלה. אין גזים, אין גרפסים, אין מיצים שעולים לכם למעלה. אתם לא מרגישים שזה מצבים מוזרים? הכל נינוח, כיף, רק אחר כך אוכלים. אם אין את כל המצבים הנינוחים, תכלס ספיגת מזון לא יעילה, ואם אתם לוקחים כדורים וויטמינים, אז בכלל זה הולך החוצה מיידית ואפילו עושה נזק. שימו לב, סודה כף בערך, אני מפעילה אותה, שימו לב, עכשיו יהיה צ... יופה. לכל הסיפור הזה, שזה בעצם אני מכינה פה ליטר של מים פעילים, מוסיפה בערך כף יוד, כמה שפריצים של T300, בערך חמישה, סודה הוספתי כף, וכל זה מפעילה עם מים פושרים. זאת הקערה שיצא לי. ידיים שלי נקיות. המים צריכים להיות לא חמים, חס וחלילה, הם צריכים להיות בטמפרטורה של החדר ופלוס. זאת אומרת, 38-39 מעלות, כי אתם יכולים להבין איזה חום יש בתחת. שימו לב, עכשיו אני מראה לכם איך מכניסים מים לתוך חוקן אנלי. אחר כך אני אדגים לכם איך מכניסים לחוקן וגינלי. אני מתחילה מווגינלי. כי הוא צריך להיות יותר נקי, אוקיי? אני מפרידה. מושלמת COAL, שם אפשר לרכוש את כל המוצרים. אני לוחצת על החוקן ומכניסה אותו פנימה.
נותנת לו ספיגה להתמלא ורואה האם הוא עלה עד הסוף. אם לא, אני לוחצת עד שהמים עולים למעלה ושוב פעם מורידה למטה. זהו, החוקן שלי עכשיו מלא. אני מבריגה את הפייה, מקודם חיתיתי אותה טוב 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 עם סבון וספירט, למרות שאין צורך, כי T300 הוא חיתוי רזיטול, הוא חיתוי הכי טוב. מכאן, זה המנח, לא זה, כן, זה המנח. אני יושבת על 4, מכניסה את החוקן עד הפייה, עד הסוף, עד ה... בעצם גב, ולוחצת שזה משפיץ ככה בכל הכיוונים, לוחצת חזק, אבל כאן אני לא יכולה חזק, שזה ישטוף לי את כל הקנדידה, את כל ההפרשות, ואני נקייה לכל היום ריח של שושנים, ואני אגלה לכם סוד, אני אפילו לא שמה תחתונים, כי לא נוזל כלום. אותה פעולה אני עושה גם בערב, זה כל כך חברים טבעי, כמו לשטוף את הפנים שלכם, כן? גם לעיניים זה מאוד בריא, אגב, לפנים זה מאוד בריא, ומה שנשאר אני שופכת על, על הגוף שלי ועל השיער שלי, כמובן לא אחרי זה. כי כשאני מתחילה לעשות, לעבוד עם זה, זה קצת מזדהם לי הבעיה, כי עד שהמעיים שלכם יהיו תקינים, זה טיפה ייקח זמן. אני אסביר לכם למה. לוקחים חוקן אנלי, הפינה פה היא קטנה יותר, לוחצים ומחכים שהמים יחדרו פנימה, פותחים, שוב פעם לוחצים עד שהמים יעלו למעלה, ושוב פעם פנימה, ושוב פעם. וככה עד שאני ממלאה את זה. יופי, אחרי שזה מלא, אני שמה לטוסיק טיפה קרם גוף, שוב פעם יושבת בקריאה, בזהירות, בקו ישר. מחלק מכם המעיים כבר מסועפים והרוסים ונחותים, אז תנסו ככה בעדינות ללכת עם הפייה כדי לא לפצוע שום דבר, בעדינות עם קרם. אחרי שהחדרתם, כשמכניסים, מכניסים את זה טיפה לחוץ, אוקיי? טיפה לחוץ, כדי שלא ייכנס אוויר. מכניסים פנימה ונותנים לחיצה, לא חזקה מדי, אבל לחיצה שתאפשר ככה. אתם רואים? נתתם לחיצה לתוך הישבן, ככה מחזיקים, לא משחררים, ככה מוצאים. אני אגיד לכם למה, כי אם תשחררו, זה יאסוף את כל שאריות הקקי שהיו בבטן, ואנחנו לא רוצים אותם בפנים. למרות שהחומר הוא חיתול. אז הוצאתם את זה ככה מהישבן, מחזיקים את זה בתוך ישבן חזק, הולכים, מצחצחים שיניים, עושים טיפה דברים, מטלטלים בטן מצד לצד, כי אנחנו רוצים שהחומר הפעיל יעבוד בפנים, מבחינת קטילת החיידקים, קטילת כל החר, כל הזוהמה, ואם אני רואה שאני יכולה להחזיק עוד, כי אני בערך, אני עם מעיים נקיים, אני מכניסה 6 כאלה, אתם תתחילו מאחת, 2, 3. זה רק אומר שיש לכם חסימות, זה מתבקש לצאת החוצה מהר, אוקיי? ואז אני מתחילה להכניס עוד אחת, עושה את זה באהבה, אומרת לעצמי מנטרה, אני מתנקה, אני חדשה, אני נקייה, אני מתנקה, אני חדשה, אני נקייה. בבקשה, הווידאו הזה מגיע לו לייק ענק ושיתוף. כן, אתה בטח תתביישו, אבל זה דברים שמצילים חיים, זה מניעת סרטנים, זה מניעת סכרת, זה מניעת כל מחלות הזיהומיות, רק אם אנושות הייתה יודעת, הרי כתוב על זה בספרי החוכמים, הם היו לועסים צמחים ומחדירים לתוך ישבן ופוט נגד בעיות פוריות, זה כתוב הכל, כל הידע הכי זהב נמחק לנו מהמוח, לצערי הרב, אין מה לעשות, אנחנו חיים בעידן השליטה הרפואית, אני לא נגד הרפואה, אני בעד רפואת חירום, יש בעיה מאוד גדולה עם רפואה prevention ורפואה מניעתית. אוקיי? וגם דיאגנוסטיקה היא לא מי יודע מה. זהו. אז שוב פעם, איבדתי, היינו. שני, שוב פעם מכניסה, מחכה עד הסוף, מחזיקה, מוציאה והולכת עושה דברים קצת בבית. אני צריכה להחזיק את זה איזה 10 דקות, ואם זה מתבקש לצאת החוצה, משחררים בכיף ובאהבה, מסתכלים מה יש, לפעמים אתם תראו תולעים, לפעמים אבנים, לפעמים חתיכות אור כאלה, זה כבר טפילים גדולות שנעקלו, כל הדברים האלה הם לא רעים, הם חלק מהסיסטמה שלנו, אבל צריך לפנות אותם מהגוף שלא יהיה הרבה ולאזן את הסיסטמה שלנו, כן? פחות מתוקים, פחות בצקים, פחות ערבובים בין המזונות,
לפעמים פחות ארוחות באופן כללי, כי לא תמיד אנחנו רוצים לאכול, אנחנו דוחסים, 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 ואז כואב בטבור וכואב בבטן. לשים לב מתי את רעבה, מתי לשים לב, מתי התפנית בכלל, אם את יכולה בכלל להכניס דברים. ואת מוזמנת לייעוצים אישיים שלי והדרכות אישיות שלי ברשת ובאופן פרטי לגבי הבראה של כל הסיסטמה של הבטנה. והפנים משתפרות, מצב רוח משתפר ואנשים פחות אלימים. תלמדו לנקות את התחת ואז יהיה לכם יותר הגיוני בצלחת. הייתי איתכם תנית הפבר ביוטיוב, בפייסבוק, איפה עוד? עוד מעט בטוויטר, עוד מעט בכל מקום. בבקשה לא לבקר, קודם לנסות. אני הצלתי ככה את החיים שלי. אז אני לא רופאה, אני לא תזונאית, אני קוסמת, וכל אחד באופן עצמאי בוחר להקשיב לי או לא. שתהיו בריאים.